מי שרוצה להרוויח עשרות אלפי שקלים בחודש מהבית, מוזמנת לפנות לכתובת האימייל שנמצאת בתיאור. יותר נכון אפשר לפנות ממש פה כן, לכתובת אימייל הזאת, או בצור קשר של האתר. כל מי שרוצה להרוויח ערימות של כסף, ואני לא צוחק, כן? וזה גם כסף פסיבי שלא נגמר. זה יותר טוב מ-OnlyFans, כי ב-OnlyFans העבודה היא מאוד קשה ונשים נשחקות שם, וזה... צריך להבין שארצות הברית, בוא נגיד, זה די אתר אמריקאי, זה פחות נעים לעבוד איתו. זה לא כל כך נעים, הוא גם יכול לחסום אתכם על כל מיני שטויות, ובוא נגיד שבארצות הברית כבר התחילו כבר לחסום כל מיני דברים לאט לאט, שקשורים לפורנו, תתפלאו. בקיצור, לא משנה לענייננו, מי שרוצה פה, ב-OnlyFans צריך לחשוף פנים, פה לא צריך לחשוף כלום. כולך דיסקרטית, בוחרת כינוי, את רוצה שיקראו לך ליטל, מיטל, איזה כינוי שבא לך, לא משנה, מה שאת רוצה, בוחרת דמות, כינוי, ואנחנו מביאים לך מספר טלפון מיוחד, שמתחבר למערכת וואטסאפ מיוחדת, הכל שלנו, ואת עובדת בשעות שנוח לך. מה שחשוב, חצי מהעבודה, אפילו רוב העבודה, זה למכור סרטונים. מה זה אומר? זה לא סרטונים שלך, אנחנו מביאים סרטונים מהאינטרנט, ומוכרים להם סרטונים שנראים אמיתיים על הדמות שבחרנו לך. וככה את שומרת הדיסקרטיות מלאה ועושה עשרות אלפי שקלים. חשוב לציין שיש לי כרגע מספר אתרים בתחום האירוטי, ואני הולך וגודל ומתרחב. וכל אתר שאני מוסיף, אני מוסיף אותו במילות מפתח שונות, וככה אנחנו מגיעים לקהל רחב יותר בתחום האירוטי. זאת אומרת שכמות הקהל שלך והצבא שיפנו אליך והלקוחות הולך וגודל משנה לשנה ברמה שתגיעי למצב שאתה ממש, כבר עכשיו אם את נכנסת, עד תוך כמה שבועות, חודש, חודשיים, מגיע לעשרות אלפי שקלים בחודש. 15, 20 אלף, 25 אלף, זה הסכומים. בוא נגיד שעוד שנה, שנתיים, זה כבר יכול להיות 30, 40 אלף לכל אחד מאיתנו. שתביני את הסכומים, וזה אמיתי, זה ממש אמיתי. הכי חשוב שאת צריכה להיות רצינית, זה הכי חשוב. אם את לא רצינית, חבל על הזמן של כולנו. אז אם את רצינית ורוצה להרוויח מהבית משכורת בטוחה למשך שנים הבאות קדימה, באופן בטוח ודיסקרטי, מוחלט, מסודר כמו שצריך, אפשר עם תלוש, אפשר בלי תלוש, איך שאת רוצה, כן? יש פה את כל האופציות. את מוזמנת לפנות פה באימייל, ואני אשלח לך את כל הפרטים בצורה מסודרת. זו עבודה מאוד רצינית שהולכת וגודלת. זאת אומרת שעוד כמה שנים את תגיעי למשכורות שבחיים לא תגיעי אליהם בשום מקום בחיים. כן, נדבר איתך על דברים יותר גבוהים מ-OnlyFans, והכל דיסקרטי בניגוד ל-OnlyFans, ששם נחשפים, ושם זה יודעים מיד, ותמונות וסרטונים. תמונה אחת שלך לא צריך, כלום, נדה. הכל זה מהאינטרנט, וזה עובד מצוין כבר שנים. אז אם את מעוניינת בעבודה מהבית רצינית, מוזמנת לפנות פה לאימייל, יש לך פה את האימייל, נשים לך גם קישור לאתר, זה האתר neededisrael@gmail.com, ובכיף, בשמחה.